סערות פוליטיות ודיונים סוערים הם תמיד הזדמנות נפלאה לחברי כנסת אלמונים או אלמוניות לצאת מאלמוניותם. משפט אחד בזמן הנכון, כאשר המצלמות מכוונות למקום הנכון, והנה מגיעים להם רגעי התהילה. ההתנהלות כאן היא מאוד מאוד, כן, חייבים לשים את זה על שולחן, היא מזכירה התנהלות של משפחות פשע. אני חושב שזה לא מקובל בכלל, אני לא רוצה להגיד לך מה אני חושב על המשפט הזה, אני אבחן את זה מול ועדת האתיקה אחרי זה, יכול להיות שתיכנסי לטלוויזיה על זה, אבל הכל בסדר, תתקדמי. אתה מוזמן לקחת אותי לוועדת האתיקה, אני חושב שהתנהלות זה חמורה מאוד. אני רואה את זה כדבר חמור מאוד. ואני רואה את ההתנהלות שלכם כי זה חמורה מאוד. אבל אני לא מכפיש אותך, אני לא אומר שאתה עבריינית וארגון פשע. אני לא אמרתי שאתה עבריין. אבל זה מה שאמרת, זה לא חשוב. ההתנהלות מזכירה. תתקדמי, אני לא רוצה תודה רבה. אז הנה היא הגיעה לטלוויזיה. חברת הכנסת שיצאה היום לרגע מאלמוניותה היא יעל כהן פארן, המחנה הציוני. היא קבעה היום שהתנהלות הכנסת מזכירה התנהלות של משפחות פשע, לא פחות. אפשר וצריך לבקר את חוק ההמלצות המיותר לדעת רבים, אבל האם הליכי חקיקה לגיטימיים שמתנהלים מול המצלמות, גם אם הם שנויים במחלוקת, הם בבחינת התנהלות של משפחות פשע, מה, חיסולים ומטעני חבלה לחברי כנסת סוררים? לחברת הכנסת כהן פארן יש היסטוריה של הגזמות, תנו לה סיטואציה והיא תגיע אל הקצה. הנה ציוץ שלה מלפני כמה חודשים, יום הזיכרון לשואה ולגבורה. דווקא ביום בו אנו זוכרים את המיליונים שנחנקו בתאי הגזים, מחליט ראש הממשלה להתערב לטובת מחל האמוניה, המסכן חיי מיליון איש ואישה במוות מגזים. סוף ציטוט. שמעתם נכון, תאי הגזים מאז ומשפחות הפשע מהיום, רגעי התהילה של חברת הכנסת יעל כהן פארן. עכשיו חזרה לדיון הסוער היום בוועדת הפנים של הכנסת על חוק ההמלצות. תכירו עוד חברת כנסת חדשה, גם היא מהמחנה הציוני, לאה פדידה. אפשר להניח שהתמונות האלה של פדידה מנופפת בידיה עם פלאפון מול פרצופו של חבר הכנסת מיקי לוי לא ימרחו מחר בעיתונים. יש דברים שמותרים לפדידה מול לוי, אבל אסורים לאמסלם נניח מול בני בגין. הכל מתחיל ונגמר בפוזיציה של האופוזיציה. ועוד הערה על חוק ההמלצות, אי אפשר להתעלם מהדיווחים אמש על כוונת המשטרה שהתפרסמה לפתע בעיתוי הנוכחי לחקור את אחד ממובילי החוק הזה, חבר הכנסת דוד ביטן. פתאום אנחנו שומעים שהם מתכוונים לחקור אותו באזהרה. אביעד, מותר לגלות למאזינים שקיבלנו מידע לפני חודשיים שלושה בערך. אכן. ובנוגע לדוד ביטן, בדקנו במשטרה ובפרקליטות יחד אתה ואני כל אחד במחוזותיו. והתשובות שניתנו לנו אז, קשקוש מקושקש, אין כלום בחקירה הזאת, זה סתם מלחמות אופוזיציה בראשון לציון. אי אפשר שלא לטעות על העיתוי, ואת מכירה אותי, באמת, אני לא, אי אפשר לחשוד במניעה שהם לטובת דוד ביטן או לטובת חבר כנסת כזה או אחר, אבל אני חושב שבמקרה הזה צריך לטעות פה על העיתוי. אז מה המשמעות של הדברים האלה? האם יכול להיות, שמשטרת ישראל, המשטרה שלנו, אוספת חומר פלילי לכאורה על נבחרי ציבור, אבל מכריזה על פתיחה בחקירה רק בעיתוי שנוח לה, אם בכלל? האם יכול להיות שדבר כזה קורה, או אולי קרה בעבר? בראש המהדורה אנחנו חושפים הערב את דבר קיומו של מסמך סודי ונפיץ מאוד באגף החקירות של המשטרה שמרכז את כל המידע הלכאורה פלילי שיש ברשות המשטרה על חברי כנסת ושרים בישראל. מדוע חובר המסמך הרגיש הזה ומעניין עוד יותר איזה שימוש נעשה בו? תיקים באפלה. בדיון על חוק ההמלצות כל הצדדים החליטו ללכת עד לקצה. הפוליטיקאים התומכים שיזמו חוק נגד הדלפות שיקרו ממילא, הפוליטיקאים המתנגדים שהגיעו למחוזות של משפחות פשע, וכעת זו גם המשטרה שבוחרת עיתוי לא מקרי כדי לרמוז מה יעשה לנבחר ציבור שיקדם חוק שישנה למשטרה סדרי עולם.